כשבא לארץ, אז היה שר חשוב, מכבודו אני לא מזכיר אותו, שר ספרדי, כשהרב בבא סאלי ירד מנמל חיפה, אז הוא עמד ליד, בכניסה לנמל, אמר לי, הנה המכונית שלי, בבקשה תיסע בה לירושלים. אז בבא סאלי ראה, אמר לו, המכונית הזאת נוסעת בשבת, אני לא נוסע בה. הוא לא אמר לו עליו, הוא אמר לו, לא נוסע. אז הוא לא נסע. אז הוא עלה לאוטובוס באגד. נוסע באגד, אומר לו בבא סאלי לנהג, תעצור, אני רוצה להתפלל מנחה. אמר לו, אין פה זה ישיר, אין לנו לא עוצרים. אמר, טוב, אני רוצה לרדת. אמר לו, תרד. עצר, הוריד אותו באמצע הדרך ונסע האוטובוס. הוא עמד, התפלל מנחה. גמר מנחה, עושה שלום. ראה אדם, הולך פה תחנה לירושלים, אמר לי, יש פה תחנה. איזה מספר לירושלים? אמר, מספר כזה וכזה. והאוטובוס עומד. בא בבא סאלי, עולה לאוטובוס, הוא רואה את הנהג מכיר אותו, ואת הנוסעים מכיר אותם, וחשב שכולם נסעו. אז אומר הנהג, כמה אני צריך? אמר, לא, אתה קיבלת כרטיס, תגיד לי לנסוע, האוטו לא נוסע. אמר, טוב, תיסע, ונסע. זה אני פעם שאלתי בבא סאלי, הסיפור הזה נכון? אמר, כן, מספרי, אמרת, אני שואל כבודו, זה נכון? אמר, זה נכון. אני שילמתי, אומר, מנחה אני חייב להתפלל. רבותיי, זה בדור שלנו, זה מחייב אותנו. גם אנחנו יכולים להגיע לדרגה, לא כמותו, אבל כמותו, ככף הדמיון.